Kaka. So, nothing. Kaka. No, סלפי. סלפי, אבל בשביל מה צהוב? זה כאילו הקטע של המשחק. לא יודע אם קקה היה בקטע, אם הוא הבין את זה. אם זה היה מתוכנן מראש. בטוח. לא, נראה לי קצת היה באלם, הוא לא הבין מה היא רוצה ממנו. נילה חסולין שם. טוב, נילה חסולין עכשיו. תראה אבל איך הוא לא מגיב, הוא אמור. הוא לא...